אני בווידאו. איזה קפיצה! וואו! יואו! אתה בסדר, סקיפר? תשלם בשקט. לא, יש שם עוד אחד. ספרתי אותו. לא, זה חשבו, מקושים אותם ויפה. אני לא יכול להגיד. בוא'נה, ראית מה זה? כן, אבל עכשיו היו עשו את זה. הם מספרים לה כאילו יואו! למים, כאילו איזה מטורף הוא, כאילו ענת, איך אמרתי לך שהם יבואו לחסום? הנה, פה, רוברט מימין. יואו, איזה ענק! יש אחד ענקי. רוברט, אנחנו סומכים עליך. כן, הוא ממש ענקי עכשיו בצפון הגדול, כן. שלושה, רוברט, יאללה, רוברט, איזה יפי. איזה יופי. הנה, הוא תכף יעלה, הנה. מי שלא ראה את הדולפין. יא, שי, בוא ניתן